יחי אדוננו מורנו ורבנו מלך המשיח לעולם ועד. לחיים לחיים עם ישראל היקרים, באתר הזה אנחנו הולכים עכשיו לספר לכולם על המקום הנפלא הזה וגם על הזמן שרמוז בשם המקום. במקום הזה, זאת קופת צדקה, כן? אז במקום הזה שדומה מאוד לקופה הזאת, שזה נקרא 770, הבית של הרבי מלך המשיח, שמספרו 770, במקום הזה ב-770, בעזרת השם, מתגלה בית המקדש השלישי, כך הרבי אומר בשיחה שנקראת בית רבנו של בבל, ששם מתגלה בית המקדש השלישי בהתחלה, ואחר כך הוא יטוס עם עננים להר הבית לישראל. אבל זה רק חלק מהסיפור, זה שבית המקדש יתגלה בהתחלה ב-770, זה כבר הבנו. אבל עכשיו אנחנו בעזרת השם נבין עוד נקודה נפלאה, שגם זה יקרה בזמן הקשור למספר הזה ב-770. ובאמת, נמצאים אנחנו עכשיו בשנת תש"ע. תש"ע בגימטריה 770. דו המצווה! משיח סקאמי! רייט, רייט! אז הרבי אמר לנו לפני 18 שנה וגם 19 שנה, זה שתי שיחות, בתש"א ותש"ב, הוא הודיע לנו ברמזים ברורים לחלוטין, זה אפילו כבר לא רמז בעצם, זה בעצם מילים פשוט ברורות, זה רק כתוב בצורת רמז מהבחינה שלא כתוב שם שנת 770, אבל כתוב, הרבי אומר שאז נגלים ב-770, אז ברור שמדובר על שנה, כי על מה יכול להיות פה מדובר. דבר נוסף, שיחה נוספת שבה הוא אומר ששלמות העניינים שמעל הטבע חודר לתוך הטבע, מעל המקום ומעל הזמן, חודרים לתוך גדרי הזמן והמקום כפי שהם בהגדרות והגבלות של העולם הזה, מתי זה קורה שמעל הטבע חודר לתוך הטבע? זה קורה, הוא אומר, בזמן 770. הוא כותב שם גם במקום 770, רק שאת המילה המקום הרבי שם, שם שם בסוגריים. אז זאת אומרת, אנחנו בעצם רואים משתי השיחות הללו ביחד, מכ"ח סיוון בנ"א ומשיחת קונטרס בית רבנו של בבל, כאשר שבקונטרס בית רבנו אומר שאז נגלים מן הגלות, כלומר ב-770, הוא כותב ש-770 זה השלמות של המספר 7, שאז נגלים מן הגלות, ב-770 שאז נגלים מן הגלות. We want Mashiach now, we want Mashiach now, we want Mashiach now, we don't want to wait. We want Mashiach now, we want Mashiach now, we want Mashiach now, we don't want to wait. Am Israel have no fear, Mashiach is already here. Am Israel have no fear, Mashiach is already here. We want Mashiach now, we want Mashiach now, we don't want to wait. אז חבר'ה יקרים, עם ישראל יקרים, אנחנו נגלים עכשיו, בשנה הזאת, שנת 770, מהבריאה, זאת אומרת, מהיום שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, עברו 5,770 שנה, ובאתר הזה, בעזרת השם, יהיו עוד הסברים רבים לעניין, בכל מיני שפות, ישנם כאן כבר עכשיו, ויהיו עוד יותר, כל השפות בעולם, בעזרת השם, ונסביר את זה גם בשיחות מפורטות יותר, עם עוד כמה רבנים וכן הלאה. השם מברך את כל עם ישראל בכל הברכות. העיקר זה לפרסם את העניין ולהתחזק במצוות, להתחיל יותר להשתדל להתחזק בתפילין, להתחזק בשמירת שבת, בהדלקת נרות לפני שבת, להתחזק בעזרה לכל יהודי, בעזרה לכל בן אדם, בעזרה ללמד את הגויים גם את השבע מצוות שלהם. אז לחיים לחיים, יחי אדוננו מורנו ורבנו, מלך המשיח נווה, לחיים לחיים. יחי אדוננו ורבנו ורבנו מלך המשיח לעולם ועד. יחי אדוננו ורבנו ורבנו מלך המשיח לעולם ועד. חבר'ה, משיח is coming, ברוך השם.